סרטון ראשון לספטמבר, אנחנו נסכם את חודש אוגוסט. אה, לאור, ה, לאור החדשות, לאור המצב, לא יהיה פתיח, לא יהיה מוזיקה. אה, אתם מכירים, כמו שלצערנו הרב, אה, החדשות הן החדשות. אז אה, בואו נתחיל. אנחנו נסכם את חודש אוגוסט, את הדברים המרכזיים שקרו בחודש אוגוסט. נסתכל על הדברים, נסתכל על אחד נגד מאה ארבעים נסתכל על חוכמת ההמונים. אה, הערוץ שלנו מונה 106, 106 אלף. אם אתם חדשים פה, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב. דרך אגב, יש מצב שחלקכם צופים בערוץ כי יוטיוב ממליץ לכם את זה בהום פייג' אבל אתם לא סאבסקרייב, אבל הוא כל פעם ממליץ כי אני... כי אתם כל פעם צופים, תוודאו שאתם סאבסקרייב, ככה תוכלו לקבל עדכונים על דברים שקורים. אפשר להצטרף לקהילה, קהילה פתוחה, אתם מוזמנים, לינק מופיע פה. אז מי שרוצה מוזמן להצטרף כמובן. קהילה הכי טובה בשוק ההון, חד משמעית, אין, אין לי ספק בכלל, אה, אתם יותר מוזמנים. נתחיל. כמו שאמרתי, אנחנו נסכם, נתחיל כרגיל עם המספרים ואז נמשיך לדברים הבאים. המדד ה-RSP, מדד המשולב, ה-SNP השוויוני עולה ב-2.49, בעצם מנצח את כולם. ה-SNP עולה ב-2.2, הנאסדק עולה ב-1.1 והראסל יורד ב-1.69, הדאו dao בשיא כל הזמנים. כאשר בעצם מה שאנחנו רואים מהתמונה הזאת, שהמדד השוויוני עולה יותר מה snp ויותר מהנסדא, כשאנחנו מקבלים השתתפות הרבה יותר נרחבת ברלי, לאו דווקא מחברות הטכנולוגיה. אנחנו יכולים לראות גם פה את הדיפ של החמישי לאוגוסט, שנדבר עליו כאחד האירועים המרכזיים שקרו במהלך חודש אוגוסט. מה שנקרא הסקטורים השונים, XLP, סקטור ה-Consumer Staples, בעצם אותם אלה שמזיזים את ה snp ולאו דווקא הטכנולוגיה. הוא עולה הכי חזק כמעט 6%, ה-XLRE, ה real Estate, עולה ב-5.7 וה-XLV הבריאות עולה בכ-5%. שימו לב לקריפטו, לא חודש חזק בקריפטו, היתרם יורד ב-22.5%, כל זה אחרי השקת תעודות הסל, די דומה למה שקרה עם הביטקוין, והביטקוין יורד ב-8.7. כך נראה מפת החום עם טסדה, אמזון, מייקרוסופט וגוגל אדומות, קשה מאוד לנאסדאק בעצם להצליח לנצח את ה-SNP. גם AMD יורד ב-1.4 חודש. זאת אומרת שאני Broadcom, Apple ו ירוקות, בירוקות חזק, וגם מטה עולה בכ-10%. אתם יכולים לראות פה את ה-Magnificent 7, מטה שעולה חזק, אפל, אינווידיה, מייקרוסופט כבר שלילית, אמזון שלילית, גוגל שלילית וטזלה שלילית, ראינו את זה קודם. כשאנחנו מסתכלים על תיק חוכמת ההמונים, חודש אוגוסט היה חודש סביר, עלייה של 1.49 בחוכמת ההמונים. מתחילת השנה חוכמת ההמונים מנצחת את כל המדדים, חודש אוגוסט לא היה חודש חזק בתיק חוכמת ההמונים. ועשינו גם ניסוי אחד נגד 141, למי שלא מכיר, קניתי בפעם אחת, בתחילת החציון, דהיינו ראשון לשביעי, פעם אחת S&P, לעומת כל יום חמישה דולר, כל יום מסחר. הלכנו ובדקנו את זה, נכון להרגע ככה זה נראה. כשקונים כל יום בחמישה דולר, עד כה קניתי 298 דולר, אני מורווח, תעזבו את הסכומים, לסכומים אין משמעות כי זה בכוונה רק כדי to make a point. עלינו ב-2.85 נקודה. מי שלא יודע על מה אני מדבר, תלכו אחורה לסרטון שנקרא 1 נגד 141. מצד שני, באותה קנייה מלאה של כל התקופה, שימו לב, 747, כשבעצם עלינו ב-5.6. לפחות מאז תחילת הזה, החודשיים האלה, נראה על פניו שלא היה כדאי לעשות דולר קוסט אבריג', היה כדאי לפחות מאז לקנות בלאמפסם בפעם אחת וזהו, הניסוי הזה ימשיך, כי זה מרתק לראות לאיזה כיוון זה ילך. אירועי אוגוסט, האירועים, האירועים המרכזיים שעיצבו את חודש אוגוסט, הראשון, הניקי, או בעצם כל הבלאגן שקרה ביפן, יום שני היפני. וזה הולך ככה, ביום חמישי או רביעי הבנק היפני מעלה ריבית, משקיעים נבהלים, מושכים כסף, מוכרים מניות רווחיות, זה מפיל את השוק האמריקאי, ובעצם מוסיף לעצמו סיבה, מה שנקרא YEN קרי טרייד-אנוויין, מוסיף סיבה לאוסף הסיבות ללמה למכור את ה-SNP. הלכתי ובדקתי, שימו לב, אם הייתם מוכרים, או לחילופין הייתם נבהלים איפשהו פה לאורך הדרך, ה-SNP ירד באמת ב-7.47 אחוז, פיק טו טרוף, 7.47. מצד שני, שימו לב איך הוא תיקן את עצמו, ועלה ב-10 אחוז. מה זה אומר? אין סיבות למכור. יש תמיד סיבות לקנות, לפעמים הסיבה לקנות היא יותר אגרסיבית באותן נקודות. האירוע השני זה כמובן הדיווח של NVIDIA. כל השוק חיכה, כל השוק ציפה. המניה לא תפקדה כמו ש... אולי חלק מהאנשים רצו, מה שכן תפקד זה הביצועים העסקיים של החברה. החברה ממשיכה לצמוח, ממשיכה להתחזק, וכולם אומרים, טוב, טוב, בעתיד זה לא יקרה. דרך אגב, הם אמרו את זה פה, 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 והם אמרו את זה פה, ואם אנחנו מקשיבים ל-NVIDIA, ה-NVIDIA אומרת, תקשיבו, הביקוש מטורף. באיזה סרט אתם חיים? זה ה-NVIDIA אומרת. מה עוד היה החודש? ג'רום פאוואר, ג'קסון הול. מסכם ואומר the time is come, הגיעה העת, הגיעה העת להוריד את הריבית, הגיעה העת להפסיק להילחם באינפלציה, הגיעה העת לטפל בשוק התעסוקה כדי לוודא שאנחנו לא מקריסים את שוק התעסוקה. כל זה כמובן אמור לעלות צבע בחיי המשקיעים, בלחיי המשקיעים, וכמובן לגרום לשוק לעכל הורדת ריבית. במהלך חודש ספטמבר יהיה את הישיבה שתקבע. בכמה מורידים ריבית, כרגע זה נראה שהולכים להוריד ב-25 נקודות בסיס, אבל אם משהו רע יקרה, יכול להיות שיורידו בהרבה יותר. אירוע שקרה השבוע, ברק שירת אווה, אחרי 44 שנה, חמישה חודשים ו-13 ימים, מגיעה לשווי שוק של טריליון דולר. רוחב הריבוע זה כמות הזמן שלקח לחברה להגיע לטריליון דולר? כן, כן, תאמינו לי או לא, טזלה הגיעה פעם לטריליון דולר. אחרי זה כמובן נחלשה. אז ברקשר אטווי ברוכה הבאה למועדון הטריליון דולר, וזה על רקע יום ההולדת 94 של וורן באפט שנחגג השבוע, שבוע שעבר הכוונה. עוד קרה עם ברקשר אטווי לאורך אה, חודש אוגוסט, ברקשר חיסלה 50% מהאחזקות שלה באפל, חיסלה או מחסלת הרבה מאוד מהאחזקות שלה בבנק אוף אמריקה, ובעצם בעיקר רוכשת אגח, היום חלק, היום... היא מחזיקה את האגח האמריקאי הגדולה ביותר בעולם כגוף מוסדר, אפילו יותר מ... מהבנק האמריקאי, זה משהו מוטרף לחלוטין, כמות האגח. Sam שהגיע לחיינו, החוק של סאם, שמצביע שאם יש אבטלה שעולה שנה מול שנה באחוז מסוים, כנראה יש מיתון. אפילו סאם עצמה אומרת, חבר'ה, איזה מיתון, זה לא באמת, החוק לא באמת עובד ככה, התבלבלתם, אבל השוק... השוק בשלבים מסוימים נלחץ מזה מאוד, וכולנו הכרנו את החוק של סם. מנכ"לים התחלפו לאורך החודש אוגוס, זה מנכ"ל סטארבקס היוצא, זה מנכ"ל סטארבקס הנכנס, שעבד לפני זה בצ'יפוטלה. מנכ"ל ויקטורי סיקרס מוחלף. סולארג' המנכל מוחלף בסמנכ"ל הכספים שעזב וחזר, תופעה מוזרה. וחדשות נוספות שקרו בגזרת גוגל, גוגל מורשעת בעצם במונופול בשוק החיפוש. זה כמובן מעלה תהיות האם יבקשו לפצל אותה, והתביעות מתחילות להגיע. הראשונה היא ילפ, שתובעת את גוגל על המונופול שלה, אבל יגיעו עוד ועוד ועוד, כל זה על רקע הפסיקה שקבעה שגוגל היא מונופול בתחום החיפוש. היו עוד כמה דברים שחשוב לציין, הראשונה היא כמובן כל נושא הזריקות הרזייה. אילי לילי מוכיחה שזריקות הארזייה מביאות תועלת מעבר רק לארזייה אלא גם במלחמה בסכרת. עוד לגבי אילי לילי מוציאה בעצם פתרון זול יותר לזריקות הארזייה כדי להצליח לחדור בעצם לשווקים אה, של אנשים עם פחות יכולת לשלם על הזריקה. נטפליקס מעדכנת שיש לה מעל 150% בביקוש לסלוטים, לפרסומות אה, מהשותפים שלה, זה כמובן חלק ממנוע הצמיחה החדש של נטפליקס. ואינטל, שהבלגן שם נמשך כשערך המניה יורד כל כך. פט גלסינגר, אין לו ברירה אלא לאחר גם עזיבה, דירקטור מהחברה, להתחיל להציע הצעות יצירתיות, אולי לפצל את החברה לכמה חלקים, אולי לגייס, אולי לקנות, אולי לעשות כל מיני דברים. בקיצור, הבלגן באינטל נמשך והשוק אוהב בלגן ויכול מאוד להיות שזה דווקא ייתן דחיפה כלפי מעלה למניית אינטל, אבל כל פעם שהיא עולה, אנחנו יודעים שזה בדרך כלל מסתיים בצורה פחות נעימה. לגבי ספטמבר כבר נדבר על זה בסרטונים הבאים, נתכונן לקראת חודש ספטמבר, כדי שכולכם תהיו מוכנים גם לגבי החברות המדווחות, גם לגבי מה הולך להיות, גם לגבי כל דבר אחר. אני הייתי מלחמה אמריקה, זה היה סיכום שבועי לאור החדשות, פחות, נקרא לזה ארוך, פחות בידורי, בעיקר חינוכי ודיווחי. אנחנו נתראה מחר. יאללה, ביי.